אני דור לוי זליחה, אני בן 26, מיפו. אני אמן ומחנך. באמנות אני מתעסק בסאונד, במיצבי וידאו וסאונד. באמנות שיצרתי בשנים האחרונות אפשר לראות קודם כל עיסוק באור ובצליל כחומר, כשרוב המוזיקה שאני בוחר להשמיע או להתייחס אליה או ליצור מחדש היא מוזיקה שקשורה, בוא נקרא לזה מוזיקה ערבית, כפי ששמעו אותה יהודים. אני לא משתמש בה כמו משהו ששמעתי בבית ואני רוצה להשמיע לאחרים, אלא כמו משהו שהיה ברקע התרבותי של כולנו, והושתק או הופנם באווירה הציבורית, בדיוק כמו שהושתק הופנם אולי בבית שלי. אפשר להגיד שהדור של הסבים שלי, שבעצם גדל במדינות ערביות ושחיה ונשמה תרבות ערבית, וזה נקודת ההתייחסות הראשונה שלי מתוך בחירה. יש משהו במושג יהודי ערבי שלא נשמע לי מנוגד, גם בגלל מה שחוויתי בבית, ואני חושב שהוא מציע לא רק עבר מפואר ועשיר שלא מדברים עליו או לא מציעים אותו מספיק, גם בתור האופק והאפשרות התרבותית העכשווית שהוא יכול להיות. הרבה מהאנשים שמתעסקים כמוני באיזושהי חזרה לשורשים או במקור משפחתי, אני שומע על זה שהם עושים את זה בעצם לאחר שהדור הקודם כבר לא פה, נגיד הסבים או ההורי הסבים. ואני בר מזל התעסק בזה כשהדור הקודם עדיין כאן, הם מגיעים לתערוכות, הם חלק מזה, הדיאלוג שלי הוא למזלי, הוא חי, ואני מאמין שזה עובר גם ביצירה שלי. כל מה שאני עושה מחובר לחיפוש התרבותי שלי, לחיפוש שלי, לכוונה שלי האומנותית והיצירתית, גם אם זו תקופה שפרויקט לא יוצא בה, או גם אם זו תקופה מטורפת שיוצאים בה 5 פרויקטים. מבחינתי מה שחשוב זה לשמוע על דיוק ועל זיקוק של מה שאני רוצה להגיד ואיך אני אומר את זה מבחינה אומנותית.